רק לשניכם זה לא קראפ, זה מיתוגים להתחתן זה לא קראפ, תשתש כולם עושה ארגז נלגה, הולך להיות אנדרלמוסיה, הולכת להיות אנדרלמוסיה, הולך להיות קונסול ברוסיה, אפשר יותר מהדבר הזה, אפשר יותר מהדבר הזה, אפשר יותר מהדבר הזה, חצי פריט, חד משמעית, איזה זוג של הלייף. זה קליפ של הייפיים. עצור, מה היה אתמול? דיברתי פלמית, הייתי שבור, רולרבלט, זה שלוש סגור בטון, חייל שלה סרי קנדה, רמגן, אנשים זרים מיציתי מורן תשאל לאן נוסעים והוא ישיב בסיני אולי תסביר לי מה זה מועבד בבקשה מכיר אותך מכיתה בית מורן בחור מקסים עכשיו ישן אצלך לעולמי תרגיל 742 תרגיל 744 לימבו 747 זה את השש דודה שלו בוא נממף דודה שלו רולן מילה בלוטוסית שלך רולן מילה בלוטוסית שלך בואו נשאר לקצלה זוג מושלם, איזה זוג מושלם, איזה זוג מושלם, מוש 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 מושלם, כי זה זוג כזה מושלם, זוג כל כך מושלם, איזה זוג מושלם, מוש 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 מושלם. Oh,